When you enter Kishorit, it looks like many rural villages, beautiful and well-kept. But when you meet the people who live here, you immediately realize it's a special place, a home for people with special needs. Although their unusualness is obvious, you can't discern the pain they suffered before they came to Kishorit. Yaron, a man with a borderline syndrome, lived with his parents, unable to make a home, and he was lonely and sad. Michal used to hurt herself to get attention. זה בכלל שאתה לוקחת זכוכית שאתה מוצאת ברחוב וחותכת את עצמה. היו לי רגשות של כעס, היו לי רגשות שלמה זה בעצם מגיע לי, למה אני הייתי צריכה לחוות את זה. Near, a sensitive boy with an artistic soul, suffered many learning disabilities and was a social outcast. זה לא כך קל לראות את כולם משחקים בשכונה, אבל כשאתה בא, אומרים לך, אתה לא רצוי, כאילו. מענית, from a kibbutz in the north, grew up in the children's house, but she was all alone. אהבתי להיות בקיבוץ, אבל לא השתלבתי כל כך עם החברה. היה לי קשה שהם היו רגילים, ואני הייתי היחידה עם צרכים מיוחדים זה. Today, 170 special needs people with various functioning abilities live in a community at Kishorit, full partners to decisions about their lives. Here they are called members. הרצון הטבעי של כל אדם הוא להיות נאהב, להיות מוערך, להיות משפיע, להיות בעל משמעות. זה היה החלום שלי, בעצם להביא את הדגם הקיבוצי לתוך המסגרת הזאת ולהוציא ממנה את משהו מאוד מאוד מתאים לאנשים עם צרכים מיוחדים. The dream has become a reality. Kishorit situated itself on a hill in the Galilee, and with the gardening and architecture that gave it a simple rural look, became one of the most advanced places in the treatment of special needs people. פה בשבילי זה גן עדן. יש לי את הבית שלי. ובאמת אני יכול לסדר אותה ולעצב אותה ולארגן אותה כמו שאני רוצה. Residing here plays an important role in the Kishorit concept. All the members have the space they need that suits the changes that occur in their lives. אני גרה עם רותם, וכל אחד יש חדר משלה, ואנחנו מסתדרות יופי. כשניסיתי לעבור לכרמיאל, ואחרי תקופה מסוימת החלטתי שאני חוזר לפה, בגלל שהרגשתי בודד. Between the members' houses, immersed in gardens and trees, an exceptional community flourishes. The community has a central role at Kishorit. No one here will feel alone. Happy birthday, dear Michal. Happy birthday to you. When I came here, I thought that I won't succeed. With whom am I connected? With whom am I in contact? החברים עזרו לי, נעשו חברים טובים שלי, והחברות הזאת נתנה לי שאני לא נמצאת לבד בעולם. מיכל טל קלטה אותי. הם עזרו לי להיקלט, הראו לי איפה כל דבר, הזמינו אותי למועדון, שאני אכיר אנשים. הרגשתי שיש לי פה יותר חברה מאשר בקיבוץ. אבל באמת מה שמרגש אותי, תסתכל לשם, יושבת שירי והגר. הגר היא המטפלת שלה, ושירי נמצאת בתקופה שהיא זקוקה ליותר תשומת לב. והן בוחרות לשבת בטבע, לשוחח. שירי תקבל את תשומת הלב שהיא זקוקה לה בשביל לעבור את הצורך הזה. זה הייחודי והמיוחד בקישורית. החברים, בשבילם, זה בית לחיים. הם מתבגרים, הם עוברים משברים, מתפתחים וצומחים בתקופות מסוימות, מוצאים זוגיות, מוצאים חברים, לפעמים יש תקופות משבר,
לפעמים יש תקופות דעיכה. הם עוברים פה את כל המכלול. הם כל הזמן מוגנים, הם כל הזמן מוקפים, הם כל הזמן... מי שצריך יותר טיפול מיד מקבל יותר טיפול, מי שצריך פתאום שיקלחו אותו, אז מקלחים אותו כל יום. יש אחד שצריך תמיכה חברתית, אחד שצריך תמיכה רגשית, אחד שצריך ממש תמיכה תפקודית ברמה היומיומית. אנחנו בונים עבורו את מה שהוא זקוק לו. The employment branches were chosen exactly on the same principle. At Kishurit TV, the members produce a TV show about their lives that is broadcast on the Israeli Community Channel. It's a source of great pride to them. They never dreamed it could happen. עכשיו עשיתי כתבה על גאוות יחידה של חברים. מה זה גאוות יחידה? רציתי לעשות כתבה שהיא תשקף את החברים בקישורית, ורציתי משהו בומבסטי. מה גורם לך להרגיש גאווה בעבודה? גאווה בשבילי זה לעמוד על הרגליים ולעבוד בשטח, בכרם, ולעבוד במגד לבקרים ביקב. זה גאווה. זה גאווה בשבילי. הענפים נבחרו ככה שהם לא יהיו כמו המפעלים המוגנים של פעם, שיארזו בהם משהו או יתעסקו עם ברגים, אלא עבודה יצרנית אמיתית שהחבר שותף בה, הוא נותן את מלוא יכולתו. המשמעות של זה היא שתחושת הערך שלו עולה והרצון שלו להיות שותף, כי הוא יודע שהוא הבעלים של העסק. Nir is the confectioner at the Kishurit Bakery and bakes cakes and pastries for the village's needs. יש לי את כל הכישורים ואת הניסיון, שאני מרגיש כמו שאני קונדיטור בחוץ, בדרגה מאוד גבוהה, כאילו. In addition to the therapeutic value of working with animals, the kennel wins prizes in Israel and abroad. When the dogs win, the members win with them. הכלב עושה את העבודה. הוא מביא את הגביע, אבל אני עושה את העבודה איתו שאני הולכת איתו ומציגה אותו יפה לפני השופט. In the stables that specialize in Western therapeutic horseback riding, the members acquire the skills and responsibility needed for this work. למדתי דברים שפעם אני לא ידעתי. כמו לשים ראש יד בית, כמו להוביל סוס שלא ידעתי להוביל כמו שצריך. יש לי כאן אחריות מאוד גדולה על הבעלי חיים. חוץ מזה שאני אוהב אותם, אכפת לי שהם יהיו בסדר וירגישו טוב ולא יחסר להם כלום. Their responsibilities do not end after work. The community is vibrant and everyone finds their place. אם אתה שואל אותי מה אני, רופא, רקדן או אומן שטיחים, אז אני הכל. Every member here has the feeling that anything is possible. Kishurit makes the difference. Here they can dream and feel the dream. מה שבעורקים ובלב זה קצת. קצתי לאט לאט. עסק, עצב אחד, ועכשיו אני כבר פורח, גודל, כבר עשיתי 42, כמו מרתון טבריה, פרצתי את המוגבלות, שברתי את גג הסופית, כאילו, איך אני מרגיש? אושר, גאווה. אתה נותן לי מים לפריחה, הלוואי שנמשיך להיות עוד חברים לנצח. כי אתה העולם שלי, כי אתה הנשמה שלי. מיכל is 50 and still hopes to find her soulmate. At Kishurit, many members realize the natural human desire for intimacy. Some even marry and live together for many years. אני חושב שזה שאנחנו כולנו עם צרכים מיוחדים, וכולנו מיוחדים איזשהו דרך, ואנחנו לא יודעים אחד על השני מה בדיוק הבן אדם חולה במה. זה, אני חושב, מה שבאמת עושה
את האווירה החיובית הזאת אחד כלפי השני. The sense of home receives a new dimension on holidays. The holidays, which are celebrated in the kibbutz tradition, convey the full experience of the Kishurit community. And in one night, all of this could disappear. The recent wave of fires in the fall of 2016 devastated large areas and houses, some of them in towns in the north, not far from Kishurit. כשזה התחיל בכרמיאל למטה, כמובן הקפצנו צוות כוננות, ישבנו כולנו בבודקה הקטנה של השער, אני יודע, 15-20 אנשים, והתחושה הייתה של אסון שמתקרב אלינו, והלילה התחיל לרדת, ובשעה 11 שמענו שהיישוב הסמוך אלינו עולה באש, והתושבים פונו, והתחלנו לחשוב איך אנחנו מפנים את האוכלוסייה של כישורים. הרגשתי לחוץ, אני פחדתי, והשריפה גם הגיעה לתוך כרמיאל, ואני התקשרתי לאמא אם הכל בסדר. כבר אמרתי שאולי, אוי בבוא, אולי זה יגיע לכישורית, ואז איך אני אצא מכישורית, איך אני אצא הביתה, מה היה על כל האנשים פה, מה היה על כישורית? והיו צריכים לדאוג לעמית ולכל מי שצריכים לעזור לו להתפנות, להוציא דברים שצריכים להוציא ולברוח. היה פה לחץ מאוד גדול בגל שריפות האחרון שהיה, כי בסופו של דבר, ברגע שפורץ שריפה, אתה לא תמיד יודע על זה הרבה זמן קודם. וזה, מה שקרה הפעם, זה שזה התלקח מאוד מאוד מהר. זה היה שעות מפחידות מאוד. חלק גדול מהאוכלוסייה שלנו מקבלת תרופות לשינה. חלק מהאוכלוסייה התקשורת איתה היא מאוד לקויה. חלק מהאוכלוסייה סובל מבעיות של חרשות. אנחנו לא יכולים להגיד לאנשים, תעלו למועדון, תעלו לאוטובוסים. זה לא עובד ככה. אנשים ייכנסו ללחץ, אנשים כבדי תנועה, יש להם חרדה הרבה יותר גבוהה. כישור יש רק כניסה אחת. הכניסה השנייה לא מאפשרת יציאה באוטובוס. היערות מסביבנו, אנחנו חייבים להתארגן לתחום של שריפות. אני לא רוצה שאנחנו נהיה האסון הבא. קודם כל, להחביר מודעות לאנשים. שתהיה פה מערכת ריבוי אש מתקדמת. ברמה גבוהה להיות כמה שיותר מקצועיים ויעילים כדי להילחם בשריפות שעשויות להתפשט. אין מנוס, אנחנו מחויבים, מחויבים להתגייס ולתת מענה שסוגר את כל הפינות, שמגן עליהם, שמגן על הכפר, שדואג שלא יקרה פה שום דבר. אין מה לעשות, לקחנו עליהם אחריות ואנחנו צריכים לדאוג ולתת מענה מושלם.